התכנסנו הבוקר בעצם לדווח או לומר שמבחינתנו רצח גבי גדיס שבוצע ב6 לינואר פוענח מבחינתנו בחקירה מאומצת של ימ"ר תל אביב, שנוכחים פה מפקד הימ"ר וצוותי החקירה פה, שלאחר מכן ייתנו לכם דיווח על נושא החקירה. הגענו למבצעים עצמם, ומבחינתנו אתמול הוגשה הצהרת תובע לבית המשפט, שבו ישנם 3 נאשמים, 2 נאשמים בביצוע הרצח עצמו ואחד בביצוע קשירת קשר לביצוע רצח. חקירה לא פשוטה מבחינתנו, חקירה שהצריכה מהצוות פה הרבה שעות, הרבה חוכמה והרבה יוזמה ויצירתיות בהגעה לפענוח הרצח עצמו. לרצח עצמו מבחינתנו יש משמעות מעבר לקורבן ולמשפחה שקיבלו את המכה הקשה. יש משמעות שמדובר באוכלוסייה נוצרית מאוד מכובדת, באוכלוסייה של ערביי יפו בעניין הזה, והיה חשוב לנו בעניין הזה לפענח ולהגיע לחקר האמת, כמו שאנחנו עושים בכל תיק רצח. אבל יש פה משמעויות נוספות, כי גבי היה גם דמות ציבורית, מעבר להיותו תושב יפו היה דמות ציבורית, הוא היה יושב ראש התנועה האורתודוקסית הנוצרית ביפו, וכדמות ציבורית כזאת אנחנו השקענו את כל המשאבים שעומדים לרשותנו לפענוח הרצח. אני אעביר ברשותכם את רשות הדיבור למפקד הימ"ר פה, להרחיב יותר על נושא הרצח עצמו והחקירה, ולאחר מכן אם יהיו שאלות נוספות אנחנו נשמח לענות. בוקר טוב. כל רצח הוא כמובן מבחינה ציבורית, אכיפתית, האירוע בעצם החמור ביותר שיש, בטח שיש בספר החוקים. אבל רצח של שליח ציבור, רצח של משרת נאמן של הקהילה, רצח שאדם שהתנדב לתרום לקהילה, נקי כפיים לחלוטין. במהלך החקירה התברר לנו שכל חטאו של הקורבן היה העובדה שהוא ניסה לממש את הזכות של האגודה לקבל נכסים ששייכים לאגודה. הפעילות הציבורית הזאת עלתה לאדם הזה בחייו. אני אומר את זה ואני לא אומר את זה כסיסמה, אנחנו משקיעים מקסימום מאמץ בכל תיק רצח. אבל המאמץ שהושקע פה היה חריג. עשינו במשך כמעט חודש ברציפות, מאמץ עליון ליצור איזשהו פאזל שהצליח לשחזר למעשה כל ההתנהלות שקדמה לרצח עד לרצח עצמו ועד למסלול הבריחה של החשוד. ובזכות התצריף הזה, הפאזל הזה, למעשה הצלחנו להבין מי היו המעורבים ישירות וגם מי סייע למימוש של האירוע החמור הזה. ההישג הזה, אני חושב שבא לידי ביטוי בעובדה שלמעשה 3 האנשים שכלפיהם הוגשה הצהרת תובע מכחישים, ולמרות זאת, למרות ההכחשה הנחרצת שלהם, הפרקליטות הגיעה למסקנה שצברנו מספיק ראיות על מנת להעמיד 2 מהם לדין באשמת רצח, ושלישי על קשירת קשר לביצוע הרצח עצמו. עוד מילה אחת לגבי האוכלוסייה. חקרנו הרבה מאוד אנשים, ובחקירה הזאת זכינו באופן יחסי לשיתוף פעולה במידה זו או אחרת, וזה שוב מסר שבלי שיתוף פעולה של הקהילה, של האוכלוסייה, כמעט זו משימה בלתי אפשרית לפענח עבירות של פשע חמור. אנחנו למעשה נכנסנו לטפל בתיק רצח יום לאחר האירוע. המשימה הוטלה על ידי פיקוד המחוז. הוקם צוות חקירה שכלל מיטב החוקרים של ימ"ר תל אביב, וחשוב לציין שהתיק הזה מאוד קשה מבחינה אינטלקטואלית, כי זה דרש מאיתנו באמת מאמץ אינטלקטואלי להרכיב את הפאזל, למקם את כל החשודים במקום, לשחזר את כל התהלוכה ואת כל האירוע בכנסייה. במקביל אנחנו התמקדנו במישור החקירתי, אנחנו הגענו למניעים של אותם עבריינים שביצעו את הרצח, למה הם ביצעו את הרצח, בשביל מה היו צריכים לבצע את הרצח. ולאט לאט עם ימי החקירה והתקדמות בחקירה אנחנו הצלחנו להבין את כל התמונה. חשוב לציין שכמה ימים הראשונים אנחנו היינו בערפל, אפילו בחושך מוחלט, ולא ידענו
ממה להתחיל, ולאט לאט התמונה מתחילה להתבהר, והצלחנו למעשה ליצור איזשהו רצף אירועים שמוכיח את מעורבותם של החשודים שיוגש להם כתב אישום ביום חמישי. וגם לי מאוד חשוב לציין שללא סיוע של הקהילה אנחנו לא היינו מגיעים לאותן התוצאות. זה באמת בהחלט מסר מאוד מאוד חשוב לכל קהילה במדינת ישראל, שאנחנו צריכים מינימום של סיוע של הקהילה, ואת כל שאר העבודה המשטרה תעשה. אנחנו יכולים לעשות את העבודה, אנחנו מסוגלים לעשות אותה, והכי חשוב שאנחנו רוצים לעשות ולעזור לאנשים. אנחנו מבקשים רק סיוע מינימלי של הקהילה. מבחינת החקירה, הצוות כלל 13 חוקרים וכוחות סיוע רבים. אנחנו עבדנו סביב השעון, כולל שישי, כולל שבת. השתמשנו בכל הכלים שהמשטרה יכולה להשתמש ויודעת להשתמש. בנוסף, השתמשנו בכל מיני תחבולות, כולל שימוש בדיסאינפורמציה כדי לבלבל את העבריינים ולקבל פידבקים הדרושים לחקירה ולהתקדמותם.